אני חושבת שאם אתה לא באמת אוהב אנשים, זה לא מקצוע טוב בשבילך. צריך אהבה. אם הייתי צריך להישבר עם כל חולה שנפטר, אז אני הייתי נשבר ולא הייתי יכול, לא הייתי יכול לעסוק במקצוע הזה. אני לא חושבת שיש חוויות יותר משמעותיות מהרגש המאוד מאוד חזק הזה, המעבר מהחיים למוות. חלק גדול מאוד, אם לא כל החולים שלנו, אם לא נטפל, המחלה תהרוג אותם. ופה יש הזדמנות להילחם באופן ישיר במחלה שהורגת, במהלך המוות בעצם. אני חושבת שיש מרכיב מאוד חשוב לפן האישי. ואני חושבת שבאונקולוגיה הפן האישי הוא הכי משמעותי. זה מה שעושה לי את זה. שאני יוצרת קשר עם אנשים, שאני אוהבת אנשים, שאנשים אוהבים אותי, בשביל זה אני באה. להיות איש בשורה מראה זה תפקיד מאוד מאוד קשה, שדורש אנרגיות רבות מאוד. המילה סרטן בעיניי נתפסת הרבה פעמים כמוות. אני חושבת שזה הפחד, הפחד מוות. וזה פחד שיש לכולנו. אני מטפל בו בשני צורים חיים, שחיים ביחד, כן? החולה והגידול שלו. אחד מהם אני רוצה ממש להרוג. והיכולות שלך מוגבלות מעצם העובדה שאתה יכול להציע את מה שהרפואה יכולה להציע. ויש הרבה פרמטרים שאתה יודע שאין לך שליטה עליהם. כשאתה בוחר לעבוד באונקולוגיה, אתה יודע מראש שאתה הולך להתמודד עם פרידות. אני זוכרת שתיים שהיו יותר טובות ממני בפרידה. זאת אומרת שהמטופלות אמרו לי שלום הרבה לפני שאני הייתי יכולה להגיד שלום. לפעמים זה חיבוק. שאומר הכל, או לחיצת יד מאוד חמה, מבטים, פחות מילים, ברגעים המאוד קשים של הסוף. זה רגע קשה, הסוף. אני לא יכול להתייחס לחולה כאל, רק באופן מקצועי. הם סוג של חברים, ואני חבר שלהם, אני חבר שלהם. האם זה קשה? זה כנראה יותר קשה, אבל אני לא יודע אחרת. להבין שהמחלה שיש לבן אדם זה לא בגללי, שכשהסרטן מתקדם זה לא בגללי, זה משהו שצריך ללמוד. אני חושבת שאין הפרדה אמיתית. זאת אומרת, אני כן לוקחת איתי את המטופלים בראש, גם הביתה וגם לחופשות, וזה חלק מהמקצוע. יכול להיות שבמקצוע אחר, היית רואה את הצדדים היפים של החיים, ולא... בעצם רואה רק את הנקודות הנמוכות ביותר והעצב. כשהבן שלי היה בן 5, הוא שאל אותי אם יש עוד מחלות חוץ משפעת וסרטן, אז הבנתי שאולי תפיסת המציאות שסיפקתי לו לא הייתה הכי אמיתית. אבל זה עסקת חבילה, המקצוע הזה. אתה לא יכול לעשות אותו לבד.